אני מאוד מתרגש לחלוק איתכם מתנה גדולה שקיבלתי בחיי, כלי פשוט ומעשי כיצד לחשוף את עצמי בעזרת התודעה כפי שאני חווה את עצמי באמת, הדגש זה על באמת, ובכך להכיר ולראות את המציאות כפי שהיא באמת. בדרך כלל אני משתף את זה במפגשים די ארוכים, הפעם נעניתי לאתגר שהצבתי לעצמי לעשות את זה בזום בערך פחות מחמש דקות. זה ידרוש מכם ריכוז גבוה, אני אישית כתבתי לי את הכל כדי שאני אהיה מאוד יעיל בחמש דקות שלי. היעילות הזאת היא באה מתוך מקצוע ראשון שלי, פעם הייתי אדריכל, ולפני 30 שנה עזבתי את זה, עברתי לתדרים, לאנרגיות, אני מומחה ברפואה סינית, בצ'יקונג, ועושה הרבה סדנאות לשינוי תפיסה. בשבועות האחרונים טבלנו בימי הזיכרון העבר של העם היהודי ושל האומה הישראלית, אבל לא שאלנו את עצמנו איזה רמת הזיכרון אנחנו שואפים להנציח. לזיכרון יש הרבה דברים, לא אדבר על זה, אבל אני אזכיר שלוש. יש הזיכרון האישי, שזה ברור, מה שקרה לי, נפצעתי, אמא, אבא וכולי. יש הזיכרון הקבוצתי, נניח פסח, יציאת מצרים. אני אישית לא הייתי שם, אבל בכל אופן זה משהו שחקוק עמוק. ויש את הזיכרון הכי חשוב, הכי מהותי, שנשכח מאיתנו, וזה הזיכרון של הנוכחות המתמדת של המקור, של ההתחלה, של הבראשית, שיש כאלה שקוראים לזה אלוהים, יהובה או הוויה. כל אחד לפי אמונתו, זה בתוכנו עמוק, בגוף ובנפש. מהות המפגש של היום זה לנסות להתקרב להתנסויות, כדי להיזכר בטבע של המקור ולהתבונן בו. אני מבקש מכם לא לחפש את מה שאתם מכירים, לא את מה שהיגיון, לא מה שידוע, לא את הדרך הישנה, אלא להתבונן בעיניים רעננות של ילד שמגלה את העולם וחושף את העולם, בעיני סקרן ללא שיפוט, כמו מדען, כמו צייר שמנסה לראות את החפץ שאותו הוא רוצה לצייר. בכלי שלנו יש לנו אמצעי ניסוי שקוראים לזה הפנס של המודעות, שאנחנו יכולים לכוון אותו כמו פנס, אפשר להפנות אותו למקור האמיתי שלנו, המשותף לכולנו. המסורות אומרות שהטבע האמיתי שלנו הינו מעבר לזמן ומרחב. אצלנו בתורה זה נקרא צלם אלוהים, בחסידות האור שבלב. הסופיזם מתאר את זה כדבר הכי קרוב לאדם, יותר קרוב מהווריד של הצוואר של עצמו. המקור הינו אחד, נסתר, לא ניתן לכימות. נקודות המבט הן שונות. אנחנו נעשה שני תרגילים פשוטים שיעזרו לנו בניסוי. שם הניסוי הראשון, הנעת הידיים אחורה וקדימה מול הפנים. אני אראה ואני אנחה אתכם. לוקחים את הידיים, מניחים אותם מול הראש, קודם תסתכלו עליי לפני שאתם חווים, ולהעביר אותם לצדדים ולאחור. ובחזרה מאחור לצדדים וקדימה. זה מה שאתם ראיתם. אבל עכשיו בואו תעשו את זה איתי, ותראו מה אתם חווים שאתם עושים את זה. ואני אתאר את זה. אנחנו מקרבים את הידיים, הידיים נהיות יותר ויותר גדולות, תופסות את רוב המסך של הראייה, ושאנחנו מעבירים את זה לאחור, פתאום הן נעלמות. ובתנועה ההפוכה, מתוך המקום שהוא נעלמו, פתאום הן פורצות למציאות, ואז אנחנו רואים שהן מתקדרות קדימה ומתרחקות ונהיות יותר קטנות. מה אנחנו למדים? שהחוויה שאתם חווים ושאני חוויתי על אותה תנועה היא שונה לגמרי. אתם ראיתם אותי מניע את הידיים, ואתם, שחוויתם את עצמכם, ראיתם איך הידיים משתנות ונעלמות. תרגיל שני, משקפי האמת. ברור שיש לנו שני משקפיים, משקפיים זה שני חורים בגולגולת, שמאפשרים קשר בין החוץ ובין הפנים. והעיניים מרוחקות כמרחק הגשר של האף ביניהם. אז בואו נדמה את זה, תעשו כאין משקפיים, ועם הגשר שלהם, ותיישרו את הידיים. ותשימו לב מה אתם רואים בכל אחת מהחורים של המשקפיים.
אני רואה חלק מהציץ וקצה של כיסא, ואני רואה את הגשר שמחבר בין הידיים. לאט לאט תקרבו את זה עד למחצית הדרך, רואים עדיין את הגשר, רואים יותר בכל אחת מהחורים שבידיים, ולאט לאט לקרב את זה לעבר, להרכיב את המשקפיים. שהרכבנו את המשקפיים, אין גשר ונותר חלל אחד בלבד. תורידו את המשקפיים ותראו איך אתם מסתכלים על העולם. דרך חלל אחד גדול, עגול, עם כל הצבעים, אינסופי. סיפרו לכם שיש לכם שתי עיניים, אבל בחוויה יש לכם עין אחת בלבד. וזה דבר שאתם חוויתם ככה מתחילת העולם, מתחילת החיים שלכם. עדיין אתם ככה, וככה זה יהיה תמיד. האחרים שקרנים. מספרים לכם את הדברים כדי לחנך אתכם, אבל זה לא החוויה שלכם. ואני אסכם במשפט של משורר בריטי שאומר, כולנו נולדנו נסיכים ונסיכות, ובגלל החינוך הפכנו לקרפדות. אז על הקרפדה יש שתי עיניים, לנו יש עין אחת, וזה שינוי מהותי. אין לי זמן פה להרחיב את המשמעות העמוקה של העניין, גם על מערכת העצבים, גם על היחסים שלנו עם האחרים וכו'. אז אני מאוד מודה לכם. לחלקכם זה נראה מוזר, שטותי, טיפשי, דבילי. כל הדתות הולכות לשם, זה המקור של הבודהיזם, של היהדות, של המדע. תנו לעצמכם את הזמן להקל את הדבר הפשוט הזה שחוויתם כעת, זה משנה תפיסה. ורק במילה אחת, אני משתמש בתרגיל הזה, רוב המטופלים שלי זה אנשים שחוצים את המסע מול סרטן, זה התרגיל הראשון שאני עושה איתם. כי אם הם לא ישנו את התפיסה, סביר להניח שהם ילכו לפי הסטטיסטיקה של הרפואה. ואם הם רוצים ללכת וזה אפשר, סטטיסטיקה בהגדרה זה לא 100%, זה סטטיסטיקה, חייבים לשנות את התפיסה, ובתרגיל הזה אנשים משנים את התפיסה מהר מאוד, זה דבר שנצרב היטב בתוך התודעה שלכם. תודה לכולכם, אני מאוד אוהב אתכם מבלי להכיר אתכם. להתראות.